דברים שקרו השבוע ומה אני חושב עליהם. משפחת בורגיל לא מפסיקה, והשבוע שניר בורגיל העלה לסטורי ששיילי לא יהודיה. כל המשפחה הזאת זה פרק של מראה שחורה באמת. מה הבעיה לשלוח הודעה אחד לשנייה, לדבר ביניכם? יש את האופציה גם להתקשר, אתם יודעים. תעזבו אותנו כבר, די, מה אנחנו קשורים? לא כל דבר צריך לעלות, חלאס. באח הגדול השבוע, מאי מוגרבי וחן הותחו, וואו. בראיון אחר כך חן טען שהוא היה מאוד דומיננטי בבית. די, זה לא יפה, הוא היה מאוד מרכזי ומשפיע בבית. ואני מדבר על השואב, כן? בכל אופן, מאי ואנה רבו בטיקטוק וזה פשוט נהדר. אני חולה על זה שגם אחרי האח הגדול יש ריבים, אימא איזה כיף. והיום יש הדחה ולפי דעתי או יוסי או שירז יותחו, ביי ביי. טיילור סוויפט מאורסת בשעה טובה מותק, תזמיני אותי לחתונה שלך, ביי, זהו, אין לי עוד מה להוסיף. נשיא אירלנד נגדנו כמובן. מה זה, למה בן גוריון נגדנו? מה קרה לו? לא יודע מי אתה, צ'יפוטרו מקופה ראשית, סבא ג'פטו, נסיך של אמא, תשחרר מאיתנו ותפסיק להתערב. תתעסק בשיער שלך. אפרופו שיער, טורקיה מנתקת איתנו את הקשרים ואי אפשר לטוס אליה. איך אני אעשה השתלה ככה, יאללה, מה אני אעשה עכשיו? טוב, לא נורא, שלחו חפש מי נענה אותם גם כן אלה. בורקס טורקי זה הדבר הטוב היחיד שהבאתם לעולם, יאללה. אמיר וסנה זכו ברוקדים עם כוכבים. איזה אלופים, איזה תותחים, אין לכם בעולם, לא ראיתי אף פרק, אבל וואו, מזל טוב.